בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג. לבית הדין הזה אין לו שום סמכות על מדינת ישראל. אנחנו שומעים הרבה בימים האחרונים על האפשרות שבית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג יוציא צווי מעצר בינלאומיים נגד בכירים ישראלים, ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל. יש כבר הליך נגד ישראל שמתנהל בהאג, אבל בבית הדין הבינלאומי לצדק. זה משהו אחר, זה בית דין שמיישב סכסוכים בין מדינות. עכשיו אנחנו מתעסקים בבית דין פלילי, שמה שמעניין אותו זה אינדיבידואלים, והוא מתמקד בעבירות הכי חמורות של המשפט הבינלאומי, פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות ופשע השמדת עם. יש 124 מדינות שחברות בבית הדין, כל מדינות אירופה הגדולות, כל מדינות אמריקה הלטינית, ולעומת זאת, ארצות הברית, סין, הודו, צפון קוריאה וישראל לא חברות בבית הדין. אז איך כל הדבר הזה עובד? התובע מטעם בית הדין, המשפטן הבינלאומי קרים כאן, צריך להגיש בקשה לבית המשפט, והבקשה הזאת צריכה להיות מלווה באיזשהן ראיות שיש בסיס לתביעה. Do the right thing and you close the door to the ICC. וכאן גם חשוב להזכיר שהאמירות המופקרות של חלק מחברי ממשלת ישראל, כמו זו של השר בן גביר בקבינט, למה יש כל כך הרבה עצורים? אי אפשר להרוג חלק? לא ממש מסייעות לישראל. רפיח, דיר אל-בלח, נוצרת, השמדה מוחלטת. מה המשמעות של הצו? אם מישהו שיש נגדו צו מעצר נוחת באחת מהמדינות הללו, היא מחויבת להסגיר אותו לבית הדין. אם יוצאו הצווים, הבכירים הישראלים הולכים להצטרף למועדון מאוד מפוקפק של מנהיגים, כמו פוטין על עבירות באוקראינה, ועוד כל מיני דיקטטורים ורודנים מלוב ומאוגנדה. זאת היא הפעם הראשונה שיוצא צו מעצר נגד מנהיג של דמוקרטיה מערבית. ההשלכות על ישראל עשויות להיות הרסניות. פגיעה קשה במעמד של ישראל, שתתפס כמדינה שמצפצפת על המשפט הבינלאומי, רוח גבית לתנועת מחאה, אמברגו נשק וסנקציות כלכליות. קטסטרופה. An independent legal system that rigorously investigates all violations of the law. ראש הממשלה נתניהו צודק, אמנם באנגלית. בית הדין הפלילי הבינלאומי לא מפעיל את הסמכות שלו אם יש בתוך המדינה מערכת חוק וצדק שמסוגלת, מעוניינת ומוכיחה שהיא פועלת בצורה עצמאית נגד הפרות של המשפט הבינלאומי. עצמאות שיפוטית היא מרכיב חשוב בביטחון הלאומי שלנו. ולכן בשונה מהמהלכים של הממשלה, את מערכת המשפט שלנו צריך לחזק, לא לרסק.